trac. Tu as le trac. Je me sens dans un état second, un peu comme ça. Je ne sais pas bien ce qui se passe. ברנט ובלונדינית. להגיד כמה מילים. זהבה קלמן, האוצרת המיתולוגית והקולוסלית. אני צריכה את בטי אורוביץ לידי, פפה, פרופסור פייטלסון, בוא לידי, בתי הגזית. אז אני אדבר עלייך. זהבה קלמן, מה קורה? אני אתקשר עלייך לנייד, זהבה. בואי לידי. מירה משולם, בואי לידי בבקשה. מירה מתרגשת, יש לה יום הולדת היום, זה מתקבל. קהל נכבד, כמה דקות אני מבקשת מכם. האוניברסיטה העברית, ברוכים הבאים. אנחנו לא נוכל להתחיל, חבר'ה. יש קצת בעיה אקוסטית באולם. אני מודה לכם שהגעתם. ברוכים הבאים לבית צרפת, האוניברסיטה העברית, מרכז כנסים בינלאומי. מקום מדהים לתערוכות, כפי שאתם רואים. רוצה להגיד תודה רבה קודם כל לסגנית שלי, מעיין להב, על כל העבודה המדהימה שהיא עושה פה. מחיאות כפיים למעיין ומחיאות כפיים לזהבה. אנחנו סגרנו, אני חושבת, השבוע תערוכה 200 שאנחנו עושות ביחד. בתשע השנים האחרונות, 200 תערוכות, חבר'ה, לחיות כפיים לזהבה. עכשיו, היום אני נורא נורא מתרגשת, כי יש פה אמן אחד, שזוהי תערוכתו השלישית ואולי הרביעית והחמישית בארץ. פרופסור השלישית, אצלנו 2 ובתל אביב 3, תל אביב גם. אוקיי, פרופסור פייטלסון, תערוכתו השלישית. בתי הגזית, תערוכה ראשונה שלך אצלי, מחיאות כפיים לבתי הגזית, הפסלת המדהימה. מירה משולם, מה יש לומר? אומנית, תערוכה ראשונה למירה משולם, קומה למטה, לרדת, דברים מדהימים, מחיאות כפיים למירה. יש לה יום הולדת היום, היא בת 30. ואומנית נהדרת שהסכימה להגיע אלינו מאזור צפון תל אביב, שקוראים לה בטי הורוביץ, ובמקרה שלה אני מאוד מאוד מתרגשת, כי אנחנו כבר שנה שלמה מנסות לראות איפה עושים לה תערוכה, באיזה מקום בארץ, ותודה רבה שעשית את זה באוניברסיטה העברית. זהבה, בבקשה, אני רוצה שתגידי כמה. ופפה, סליחה, פפה. פפה זו תערוכה שנייה שלה אצלי, אמנית שאני קוראת לה, האמנית שעושה הומאז' למוחה, האומן המדהים הצ'כי. היא תל אביבית, ציירת ואומנית ותיקה, וזה כל התמונות האלה מאחוריי על הפינה, זאת איבטי. מציירת בשמן ומעלה מזיכרונה חוויות אישיות על הקנבס. שליטתה במשיכות המכל סוערות,
חופשיות וצבעוניות, בצבעוניות עשירה. בטי מבטא את חלומה ורגשותיה העמוקות ביצירתה. צריך קצת להתאפק. הצלחה רבה לבטי, וכמובן להגיד לכם שכל היצירות בתערוכה למחירה, אם אתם רוצים לקנות משהו, זה מחירים לא יקרים, ואנחנו נורא נשמח.